שלום, שמי אדרה, אני בת 32, מקצוע אדריכלית. אני סבלתי מכאבי גב תחתון בשבועות האחרונים של ההיריון, אני בהיריון. לא רציתי לקבל טיפול תרופתי, אז באתי לטיפול אצל שנן. היה לי לחץ בגב התחתון, קושי בנשימה, כאבים לקום מהמיטה או מהכיסא. הטיפול עדין, ללא כאבים, ללא תרופות, מתאים לאישה בהיריון. בעקבות הטיפול יש הכאב יורד, יש שחרור בגוף, התחושה יותר נעימה, יותר קל נשימה. אני ממליצה על הטיפול, על הניסיון.